ברך מטות ומסעי, וזו הפרשה שבתווך בתוך שלושת השבועות של ימי בין המצרים, שבימים הללו אנחנו מבכים את חורבן בית המקדש, נוהגים קצת מנהגי אבלות, ועדיין צריכים לתקן את אותו הסיבה שבגינה יצאנו לגלות הארוכה הזו, ומה שתיקנו ב-70 שנה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, לא זכינו עדיין. הנה זה טוב, תודה רבה. זהו, כן, תודה רבה, השם ישמרך. עדיין לא זכינו לתקן את מה שמרצד בנותינו בעוונות הרבים, אותה שנאת חינם שהתבטא אחד מגדולי ישראל, ששאלו אותו, מילא לשים מסכות נגזר בראש השנה, טוב, נלך עם מסכות, אבל למה דבר שהוא צרת הכלל, תמיד שהיה צרה של כל הכלל, אז עם ישראל לא היו מפולגים. יש עכשיו חלילה, היה חזית בעזה, חזית בלבנון, כל היהודים היו אחד. אוטובוסים שהיו מגיעים איפה מחנה שנלר לשעבר, זכרונו לברכה, כן? שם היה אוטובוסים בשבת, היו חיילים עולים, מגיעים אחינו בית ישראל, שומרי תורה ומצוות, ספרדים, ליטאים, חסידים, ועם סירים, מברכים אותם להתראות. תמיד שהיה חזית אחת, כולם היו אחד. אומר, פתאום פה אתה רואה שיעמדו שוטרים לילדה בת 10 חרדית ייתנו דוח, לילדה בת 10 מקום אחר לא ייתנו. אז איך זה משתלשל פה למטה הבנו, אבל למה מלמעלה בורא עולם עושה את זה? הרי אנחנו מבינים, פני הדור כפני הכלב, שהכלב אם אתה נותן לו מכה עם המקל הוא הולך על המקל. רבותינו אמרו שצריך לפקוח את העיניים ולהבין שזה לא המקל, יש יד שאוחזת בו. אז יש יד, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הוא זה שאמר על ידי נביאו, הוי אשור שבט אפי, הם בסך הכל שבט של אחרון אף שלי. אז גם אם אנחנו רואים דבר כזה, אין לנו שום טענות כלפי אף אחד, אלא רק כלפי עצמנו. אז אמר אותו גדול, מה הבעיה? אתם לא רואים שהקדוש ברוך הוא שם לנו מראה מול הפנים, איך אנחנו שומרי תורה ומצוות נראים, איך אנחנו אוכלים אחד את השני, איך אנחנו מקטלגים, זה ספרדי, זה אשכנזי, זה חסידי, זה ליטאי, זה אנש. אם הוא אנש תיתן לו, אם הוא לא אנש לא תיתן לו. כמה התמרמר על זה הקומר נרבה בנוצר חסד אבות, אמר מי שאומר זה מהחסידים שלי ושל הרבי שלי, אומר לו התחיל לדעת אהבת ישראל מהי, ועבודת השם לא נגע ולא פגע. מה ראית, שקצת מדרו אותך? מתנכלים אליך? אולי גם אתה בתור שומר תורה ומצוות מתנכר לאחים שלך, אם הוא לא מהחוג שלך? אז אנחנו צריכים לעשות על זה תשובה, כי כבר היום מדברים על עשיית ראש השנה ויום הכיפורים בחוג המשפחה הגרעינית, אולי נקווה שזה לא יקרה, בלי לצאת אפילו לבית הכנסת. איך אדם יעשה תקיעות שופר? איפה לך אלי תשוקתי? איפה עוקד והנעקד והמזבח? איפה? לא ראש השנה ולא כיפור. אז זה לא הם, זה השם יתברך מדבר איתנו צפוף, הכניס אותנו לפינה, הוא מחכה שאנחנו נצא דווקא עכשיו. כל רודפיה הישיגוה בין המצרים, עכשיו הקדוש ברוך הוא מבקש שאנחנו נעשה את התיקון. אחד מהדברים שמוזכרים בפרשה ויש בהם כדי להוציא אותנו מהמצר הזה שאנחנו נמצאים, זה סילוקו של אהרון הכהן. כך כתוב בפרשת מסעי, פרק למד ג' פסוק למד ח', ויעל אהרון הכהן אל אור ההר על פי אדוני ויעמוד שם בשנת ה-40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים בחודש החמישי באחד לחודש. אהרון הכהן לא נפטר הפרשה הזו, אבל כשמשה רבנו חוזר על הדברים, חוזר על אותם מקומות, הוא מגיע למקום סילוקו של אהרון הכהן, הוא מזכיר תאריך יחידני בתורה לסילוקו של צדיק. אין לנו עוד מקום אחר בתורה שכתוב מפורש יום וחודש. יש לנו לימוד של דברים כמו נדב ואביהו, אבל שהתורה תכתוב ממש גם את התאריך של היום וגם את התאריך של החודש, רק כאן. אז שואל הגאון בעל אוזניים לתורה רב זלמן סורוצקין זצ"ל, הוא אומר, אם אהרון לא מוזכרת הפטירה שלו כאן והיא כבר מוזכרת באורך גדול,
לקחת את הארון, להעלות אותו הרער, קח את אלעזר בנו, תפשיט את הארון, תלביש את אלעזר, כתוב, מה חסר? תאריך, תכתוב את התאריך שם, למה אתה לא כותב? למה אתה ממתין עד שאתה חוזר על כל המסעות, ואז אתה אומר, תקשיב, גם כן אני אגיד לך, מתי היה תאריך הפטירה של אהרון הכהן? זה היה בתאריך הזה והזה. ועוד הוא שואל, מה זה מלמד אותי? אם תורה מלשון הוראה והיא לדורות, ההוראה לדורות, אז מה זה מלמד אותי היום? מה אני צריך לדעת חוץ מזה? שיום שסילוקו של צדיק זה יום תענית, כמו שכתב מרן, שיש ימים שירו בהם צרות לעם ישראל, ובימים האלה אנחנו נוהגים בהם אבלות. אפילו חלק בראש חודש, אמת. אפילו חלק בראש חודש. נכון? נדב ואביהו גם בראש חודש. אפילו. למה? תראה כמה הדבר הזה חמור. מרן לא נמנע מלכתוב אותם. אז לפני שהוא מביא את התירוץ, הוא בעצם אומר דבר שהוא יסוד גדול והוא פלא. יש גמרא מסכת בבא בתרא דף קכ"א, הגמרא שם אומרת על 15 באב, שחלק מהסיבות שהוא יום שהוא חשוב מאוד, שבו פסקו מתי מדבר מלמות. יש שם תוספות שאומר שהיו מתים בכל שנה 15,000 ופרוטרוט, כן? מרגע שנגזרה הגזרה, היו נכנסים בתשעה באב, היו קוראים לעצמם קברים, לא על אף אחד מעם ישראל, ונכנסים כולם לתוך הקבר, ובבוקר היה יוצא כרוז, יבדלו החיים מן המתים. מי שהיה שומע את הכרוז, קופץ מהר מעל הקבר, מכסה שלא יתחרטו בשמיים, והוא יצטרך לעלות. מי שלא שמע את הכרוז, אז מכסים אותו. כך היה. כך היה הדבר עד השנה ה-40. בשנה ה-40, נכנסו, בבוקר הם קמים. אז אמרו, כנראה טעינו בתאריך, זה לא לתשעה באב, הלילה יהיה. נכנסו עוד פעם לקבר, לילה אחרי, שוב פעם, קמו בבוקר. כך נמשך הדבר עד 15 באב, שראו את הלבנה במילואה, כבר אין טעות. אם הלבנה במילואה, סימן שזה לא תשעה לחודש. אז הבינו שנתבטלה הגזרה והיו בשמחה גדולה, אפילו שהיה שבועה של הקדוש ברוך הוא, שלא ייכנסו. עד תום כל הדור, אף על פי כן, זכו אותם 15,000 להיכנס. אז תמיד בעלי המוסר מה אמרו? תראה כוחה של תשובה, תראה איך הם התפללו, תראה כל דור התפללו כל שנה ושנה, אבל כל אחד אמר, בטוח אני קם, לי זה לא יקרה. היו הרבה תירוצים של בעלי המוסר. הרב סורוצקין אומר דבר פלא. הוא אומר, תדע לך שמה שזכו אותם 15,000 להישאר בחיים בתשעה באב, זה בגלל שתשעה ימים קודם ליוו למנוחות עולמים את אהרון הכהן. כיוון שהם ליוו את אהרון הכהן והיבכו אותו כל בית ישראל, הגמרא בשבת קופי אומרת שכל מי שמוריד דמעות על אדם כשר נמחלים לו כל עוונותיו, מכוח פטירתו של אהרון הכהן וסילוקו לגנזי מרומים, נתכפר לאותם 15,000 שנשארו, והם נשארו בחיים. כך הוא מביא. וראיה לדבר, מה שאמרו רבותינו, שסילוקן של צדיקים מכפר לפני הקדוש ברוך הוא. אז האמת שמצאנו כבר שסילוקן של צדיקים מכפר גם בתורה עצמה. יש קושיית רמב"ן מפורסמת מאוד על מה שכתוב אצל יעקב אבינו, ותמות דבורה מנקת רבקה ותיקבר מתחת האלון ויקרא שמו אלון בחוץ. אז שואל רמב"ן, מה נכנסה עכשיו הפטירה של מנקת רבקה? מה היא קשורה? אתה עכשיו מדבר איתי שיעקב בנה מזבח? אז הרב סורוצקין אמר את זה כאן, ביסוד של אהרון הכהן, אבל הכלי יקר מביא את הרמב"ן שם ואומר, תדע לך שהתורה לא לחינם כתבה את זה, אלא בא יעקב אבינו ללמד, ויבן שם מזבח, לומר מה מזבח הוא כפרה על ישראל, גם פטירתן של צדיקים כפרה על ישראל. לכן הזכירה התורה את פטירתה של דבורה מנקת רבקה, ואגב ידענו שגם רבקה נפטרה, ופטירת אותה צדקנית ועוד אחת מכפר לדורות כמו מזבח.
וכך מצאנו ברש"י במדבר, שרש"י כותב, ותמות שם מרים ותיקבר שם. למה נסמכה פרשת מיתת מרים לפרשת פרה אדומה? לומר לך, מה קורבנות מכפרים, אף מיתת צדיקים מכפרת. כל הדברים האלו, עוד מעט נראה אולי עוד קצת בלי נדר, הם צריכים להאיר לנו ככה את העיניים, שבתקופה האחרונה, בחודשים האחרונים, עם ישראל ליווה גם גדולי עולם למנוחות עולמים. כאלה שגם כשהם היו חיים ולא ידעו שהם ייפטרו כך, הם השאירו איזה צבא, אנחנו לא רוצים הספדים ואל תעשו לנו כל מיני במות, הבמות נאסרו, תודה רבה. והקדוש ברוך הוא לוקח אותם, והם היו אמורים להיות כפרה על כל הדור. כבר לא היינו צריכים לשמוע שעדיין יש איזה חולה אחד, יש איזה נדבק, חלילה יש אדם שנפטר. אתמול אמר לי אחי שיחיה, שהרב וייס, רב אושר הגאון, אמר שהגיע אליו מישהו, אמר שהוא יודע שהוא הדביק מישהו אחר בנגיף הזה, ואותו אדם נפטר. והוא מבקש מהרב עכשיו כפרה על זה שהוא גרם לו מוות. והרב אומר, תשמרו על ההנחיות, אל תזלזלו בהם, תראו, אחרי זה בן אדם מתחרט כל הזמן. מי יכול להשיב נפש יהודית? אז רואים דבר כזה, וזה מלווה אותנו, וזה נושף לנו בעורף, וזה לאט לאט מתקרב לסוף שנה ותחילת שנה. ומי זה שרוצה לעשות את הימים הנוראים בסלון שלו? אבל אם אנחנו נתעורר אז, זה מאוחר מדי. צריך להתעורר היום. צריך לפנות לקדוש ברוך הוא, להגיד ריבונו של עולם, כבר גבית הנפשות ונפשות תמימים. שלמים לפניך. אנשים טהורים. הרב אבר. ואנשי חסד נאספים. איש חסד. חוץ מהרב בקשי. כמה גדולי תורה בחוץ לארץ נסתלקו. אז אם אנחנו ממתינים שאנחנו נגיע לחודש הרחמים והסליחות, ואז נשמע שאת הפתיחה לסליחות אתה תעשה בבית, יעשו לך ברדיו משדר, תצטרף אליהם, בן אדם מעליך נראה דם, תעשה שם בבית, תצטרף אליהם ברדיו. תודה רבה, זה לא אותו דבר. אני רוצה בית הכנסת, אני רוצה בתוך עשרה מישראל שכינה שרויה. איך יכול להיות? סילוקם של צדיקים מכפר. ככה גמרא בברכות דף ס"ב עמוד ב' אומרת. אחרי שהקדוש ברוך הוא יכה בדבר לא תקום פעמיים צרה, אז נאמר שם בשמואל ב', וינחם השם אל הרעה, ויאמר למלאך משחית בעם רב עתה הרף ידיך. מה זה המלאך המשחית בעם? מה זה רב? מלאך המשחית בעם רב, לא צריך רב, הרף ידיך מספיק. רב, אמר רבי אלעזר, אמר לקדוש ברוך הוא למלאך, תול לי אדם רב חשוב שבהם, שיש במיטתו להיפרע מהם מישראל, כמה חובות ולכפר עליהם. למה? כי מיתת צדיקים מכפרת. וזה מדרש מפורש, כך שעלינו מדרש רבה בראשית רבה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בשעה שיהיו בניך באים לידי עבירות ומעשים רעים, אני רואה צדיק אחד שבהם, שהוא יכול לומר למידת הדין, די, ואני נוטלו ומכפר עליהם. אז כשרואים שזה לא מפסיק, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, מבקש מאיתנו עכשיו, בימי בין המצרים, שכבר קצת יותר משתדלים על ישראל, עושים תיקון חצות בלילה, מי שזוכה, ומי שלא, נתנו לו לעשות ביום. תיקון רחל תעשה ביום. ומשתדלים, ריבונו של עולם, תוציא אותנו מן הגלות הזו. כבר זעקו גדולי עולם, רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, שעכשיו מצאו את הקבר שלו. שמעת? כך סיפר לי יהודי אחד, אומר לי, עכשיו מצאו את הקבר של רבי לוי יצחק. מה זאת אומרת? אנחנו היינו בציון שלו. אוהל גדול, כתוב. אומר לו, מסתבר שאיפה שעמדו כל היום, עמדו על הקבר. המצבה שיש זה בכלל המצבה האמיתית. חפרו שם הרשויות, גילו שם את הציון, הגיעו,
ניקוד האותיות, פה נטמן רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, עכשיו זה המקום הזה, עכשיו סידרו את הכל, העמיקו אותו, זה המקום. מי שהיה שם אולי יבקש סליחה ממנו שהוא דרך לו על הקבר, לא בכוונה, אבל יבקש סליחה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זכרים מצוות. אז זה הזמן, עכשיו בין המצרים שאנחנו רואים, כל מה שאנחנו עושים, כנראה הקדוש ברוך הוא לא מתפייס, כי הוא מבקש מאיתנו קצת יותר, קצת יותר בין אדם לחברו. שים מסכה על הפה, למה אחד טורף את השני. הוא לא מהחוג שלי, אז אני בכלל לא רואה אותו. ובכל הדורות, גם כשהיו פרעות גדולות, יום ראשון היה פטירתו של בעל יבן מצולע, רב נתן נטע הנובר. התיאורים שהוא כותב שם, אני לא יודע אם אדם עם לב אבן רק, קודם כל מסוגל לקרוא את זה, בלי שהוא בוכה דמעות של איש. ותעלף. רק לראות מה כתוב שם, אותם קוזקים רשעים, כמה אכזריות. הם לא מתפייסים בלהרוג סתם את היהודים. לפתוח בטן של אישה הרה, להכניס בפנים חתול ולתפור, ולראות איך הוא קורע אותה מבפנים. זה רק אחד מהדברים, לא צריך עוד להכביד עליכם. ככה היו עושים הרשעים האלו. איזה שריפות ואיזה הריגות, איזה מיטות משונות. בוא אני אספר לך, קהילה קהילה באשכנז, מה אני יודע? ראו את הספר הזה, יבן מצולע. כדאי לקרוא אותו פעם אחת כדי להבין מה עבר העם שלנו. גזרות תח ותת. בסוף מן השמיים, יבן מצולע. גם. רחמנא ליצלן. טבעתי ביבן מצולע ואין מעומד. אבל צריכים לדעת קצת, קצת. תשעה באב אולי שיקראו קצת. נקווה שיהיה יום טוב, אז יהיה אסור לקרוא את זה. די. הלאה, והכי כדאי שאדם יראה קצת, יבין איזה גלות אנחנו נמצאים. וגם אז באים מן השמיים ומודיעים, אתם רוצים שיפסק כל ההריגות של אלפים ורבבות, תביאו שלושה מעם ישראל. זה אותו קדוש רבי שמשון מוסטרופולי שמוזכר שם גם כן, גם הוא מוזכר. וזה מה שאמר אור החיים הקדוש, כי תישא את ראש בני ישראל, לפעמים תראה שהקדוש ברוך הוא לוקח גדול בעם ישראל. כי תישא כמו יישא פרעה את ראשך מעליך. אתה אומר, מה זה ריבונו של עולם? מה, הוא לא צדיק באמת? הוא צדיק באמת, רק מישהו חייב לכפר על הדור, על המצב הזה שנמצאים. אמור למלאך המשחית, רב הרף ידיך, רב תול רב שבהם. אז אנחנו לא יכולים בלי גדולי ישראל. אם חס ושלום הם יתלכו, מי יישאר איתנו? לכן בזמן הזה, ועדיין זה לא מספיק, סימן שמה, הגזירה הייתה צריכה להיות קשה הרבה יותר. הקדוש ברוך הוא מיתק אותה. אז כתוב בזוהר מה שאנחנו אומרים את זה ביום הכיפורים, שלמה אנחנו קוראים פרשת אחרי מות ביום הכיפורים, ועל דא קרינן פרשת אחרי מות בגין דשמעון המוות הצטערון על עיבודיהון דצדיקיה. לכל המצטער על מה? על מיתת הצדיקים. ואחי דמעין עליי הוא. אז מה הוא זוכה? עליו נאמר ושר עוונך וחטאתך מכופר. ועוד מובטח לו שלא ימותו בניו בחייו. אז כתוב שמי שמצטער על עיבוד הצדיקים. אנחנו לא רוצים שהמגפה הזאת שמשתוללת, חלקה, באמת זה נכון, אנשים נדבקים ומתים. חלקה מלחץ מכניסים אנשים לתוך בידודים, שלא חס ושלום יהיה עוד מקרים של מוות. כל אחד יוסיף בתפילה, לא הרבה, יוסיף שהוא חוזר בתשובה, כמו שכתב רבי חיים פלאג'י, שבתעניות אדם מתוודע על זה שהוא אשם על מיטתם של הצדיקים. אם אני מצטער על זה, הוספתי את זה בתפילה, ביני לבין קוני, ריבונו של עולם, אני מצטער על החלק שלי בפטירתם של אותם צדיקים שנפטרו. כנראה שגברו העוונות, גברו החובות, ומידת הדין ביקשה ליטול ונטלה גדול שבנו. יכול להיות שגם אני הוספתי איזו עבירה, קטנה.
קטנה, גדולה, כל אחד לב יודע מרת נפשו. אז אני מבקש על זה סליחה. כך שנינו ויקרא רבה. אמר רבי אבא בר אבינה, למה נסמכה פרשת מיתת מרים לאפר פרה? אלא מלמד שכשם שאפר פרה מחפר, כך מיתת הצדיקים מחפרת. אמר רבי יהודן, מפני מה נסמכה מיתת הארון לשבירת הלוחות? מלמד שהיה קשה לפני הקדוש ברוך הוא מיתתו של הארון כשבירת הלוחות. הנה זה בפרשה שלנו, מיתתו של הארון כמו שבירת הלוחות. וביחד בניסן מתו בניו של אהרון, כך אומר המדרש שם בהמשך. למה מזכירים אותו ביום הכיפורים? היום הכיפורים מחפר, אף מיתתם של צדיקים מחפרת. ורצה אחד לדקדק, כבר רצה אחד לדקדק, אמר יום הכיפורים, על מה הוא מחפר? על מה? עשה ולא תעשה. והוא מכשיר את הדרך לקריטות ומיתות בדין, כי חייב גם אותו לעבור, שצריך שיבוא איסורים. אומר כנראה שמיתת צדיקים מחפרת כך ממש, גם עשה וגם לא תעשה, אפילו באמצע שנה. גם על מיתת צדיקים, הנה בשם הרב סופר, גם על חילול השם. חזק וברוך עבוד. אמת, יש שני דברים. יש לקחת אחריות, מה שעשה משה רבנו, ישר כוחך ששיברת, זה מה שכבודו שואל, שבאמת הוא רואה את עם ישראל נמצאים עכשיו, והוא יודע שהלוחות זה מעשה הדף של הקדוש ברוך הוא, והמכתב מכתב אלוקים הוא חרוט על הלוחות. לקחת עכשיו את הדבר של הקדוש ברוך הוא ולשבור אותו, צריך אחריות גדולה. משה רבנו הבין שאם יש תורה, מעשה הדף של השם, אבל אין ישראל שיקבלו, אז מה התורה שווה? אז הוא החליט עכשיו את כל כובד והמשקל של מידת הדין להטות אליו. אז מה הוא עושה? שובר את הלוחות. לרבותינו משמע שהאותיות כבר פרחו, והלוחות היו כבדות, ולא יכל, הוא עדיף לשבור אותם, ולומר להשם, אני שברתי, תבוא אליי בטענות, בכלל לא הבאתי להם את הכתובה, כמו שכותב הגאון חידה ועוד. אז מצד הדין, יש פה שבירת הלוחות, זה דבר שהוא קשה מאוד לפני השם יתברך. הייתה כתובה, עכשיו היינו צריכים לבוא בברית הנישואין כמו שצריך עם עם ישראל, עלובה קלה שמזנה תחת חופתה. אבל מצד האמת, אותו מנהיג דגול, משה רבנו לא יכל לסבול את זה, שחלילה יהיה כתרוג על עם ישראל. אמר לו השם, כל הכבוד, יישר כוחך ששיברת, אבל פסול לך, פסולתן לך, ותעשה עוד לוחות חדשות עכשיו כדי להציל את עם ישראל. זה היה כל הכוונה שלך. ולכן אומר הרב זלמן סורוצקי דבר פלא. הוא אומר, כשהארון נפטר באלף באב, עדיין לא ידעו אותם 15,000 שנתכפרו. אז התורה לא הזכירה את זה בכלל, היא לא הזכירה את התאריך שלו. אבל אחרי שהגיע תשעה באב, והם נכנסים לקבר, יוצאים. לא, אז טעינו. יוד, יוד א', יוד ב', עד שהגיעו לתתוו. פתאום רואים שנמחל, למה נמחל? בתורה ואומרת, אתה יודע למה נמחל? כי יש מישהו שנפטר בחודש החמישי ביחד לחודש, אהרון הכהן. ואהרון הכהן שנמחל, מיתתו כיפרה תשעה ימים קודם לכל העוון של מי שנשאר, אותם 15,000 ופרוטרות שיכנסו לארץ. וזה תירוץ מחודש כבר. זה לא בגלל שהם התפללו רק, ולא בגלל שפנים חדשות באו לכאן, אלא בגלל שיש דבר כזה צדיק בעם ישראל, וכשהוא מסתלק לבית עולמו, אז הקדוש ברוך הוא מחפר לכללות ישראל. וזה בעזרת השם הלילה ומחר בתירתו של הרמ"ק רבי משה קורדבירו, זכותו תגן עלינו אמן, שמי שזכה למד תומר דבורה, ומי שזכה יותר למד אלים הרבתי, ומי שזכה יותר ראה את הפירוש שלו על הזוהר בפרדס רימונים. כשאתה מתבונן בין כמה היה האיש הזה, בין כמה נפטר, 105 48. איך אפשר להספיק כל כך הרבה? מתי התחלת ללמוד? מתי? 8? נניח 8. 40 שנה? כמה הוא כתב? זה אלפי דפי פוליו. בכתב יד צפוף, מצולמים במיקרופילים. מי שיסתכל בגנזך של האוניברסיטה, מה שיש. מה שהוציאו, הוציאו.
אתה מתבונן, אומר כמה שטבח שמו, ספר הגירושין, היה מתגרש עם גיסו רבי שלמה הלוי אלקבץ, היו יוצאים לשדה ומתבודדים במחשבתם עד שנופל להם פסוק אחד, והיו מתבוננים בפסוק מן השמיים, נותנים להם הבנות בפסוק הזה, הכל סודות. כתב את זה ספר הגירושין, שהיו מתגרשים לשדה, כך קרה לו. כמה השיג? וכשאמרו לרבנו ארי להספיד אותו, מה אמר? וכי יהיה באיש חטא משפט מוות ועומד ותלית אותו על עץ. אמרו, למה הרב אומר עליו ככה? היה צדיק גדול. אומר, אני יודע. מה אמרתי? שיבחתי אותו. תסביר לנו. רבנו ארי, לשונו קצרה, נעתו רחבה. אמר, אם ראיתם שיש אדם שיש בו פטירה, כנראה שהיה בו חיסרון. חטא לשון חיסרון, כמו והייתי אני ושלמה בני חטאים מן המלכות, חסרים מן המלכות. אם יש בו חטא, אז משפט מוות ואומת. אבל אם אתה רואה שאין בו שום חיסרון, הוא שלם גם בתורה וגם ביראת שמיים, גם באהבת השם, גם באהבת ישראל, אז למה הוא מת? ותעלית אותו על עץ. עץ הדעת טוב ורע, שנכנסה מיטה לכל העולם. גם הוא מת בעיתו של נחש. אותו צדיק שבנוחתו כבוד מאיר הקודש צפת, כמה מעלתו גדולה בשמיים. שהרמה מפנו כותב בהקדמה לפלח רימון על פרדס רימונים, הוא כתב פלח רימון, זה קיצור של הפרדס רימונים עם קצת תוספות. אז הוא כותב בהקדמה, הוא לא זכה לראות את הרמק. הוא הלך אחרי זה, שילם הרבה מאוד כסף לאלמנת הרב קורדבירו כדי לקבל עותק מהספרים, רק לעתיק, לא להשאיר אצלו, לעתיק רק. ולקח המלצה מרבי יוסף קארו מרן, והוא אומר שחס ושלום לא יבואו להטיל מום בקודשים ולומר שהייתה עזרת המקובלים לא להתעסק בשום ספר בספרי הקבלה אלא ממערך ובאילך. אומר שלא על קבלת הרמק דיבר רבנו ארי, שמשה אמת ותורתו אמת, הוא רבי משה קורדבירו. אומר, הוא באמת שלא פגשתי אותו, אבל רב מובהק הוא לי בשני עולמות, ואני חייב לו מורה וכבוד. כך כותב רבי מנחם עזריה מפנו. לכן כשישנה ככה בחינה כזאת גדולה בפרשה שלנו, אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, יש דבר כזה שנקרא ונשלמה פרים שפתנו, שאין בית מקדש, אנחנו קוראים את הקורבנות, מעלה עלינו כאילו הקרבנו. בונו של עולם, אנחנו לא רוצים שתיטול אף צדיק. די לנו במה שנטלת. אבל כשאנחנו נקרא בשבת הקרובה על פטירתו של אהרון הכהן, שכל ישראל היו מחוברים אליו, והיבקו אותו כל בית ישראל, אז יעלה כאילו נפטר גדול, ואתה מחפר לנו. שהרי ישתבח שמו בורא עולם, אם הוא רוצה ברגע אחד, אין פה לא נגיף ולא כלום. יחפשו, לא רק שאין נדבקים, כולם בריאים. השאלה אם הבנו את המסר. אם לא הבנו, אז הקדוש ברוך הוא אומר לה, שוויקתי את בניכם, מוסר לא לקחו. לא הבינו מה אני מבקש. צריך להבין מה השם יתברך רוצה מאיתנו. אז כל אחד יראה בעזרת השם, להתחזק בדבר הזה. כמו אהרון הכהן שאהב את כל ישראל, הוא לא אמר אני אוהב את זה כי הוא מהחוג שלי, אני לא מחתן את הבן שלי עם מישהו מהעדה הזו או מהזרם הזה, או אם אדם בא להתקבל למוסד שלו אומר אני לא מקבל אותך, למה? כי אתה כזה ולא כזה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? סגר לנו את כל המוסדות, אין מוסדות יותר. עכשיו מה תעשו? תעשו חשבון נפש, וזה ראוי לכל אחד מאיתנו להתבונן בדבר הזה. כי אותם צדיקים שנפטרו בכל הדורות, שהם צעירים, הם באו להסיר מעל עם ישראל חרפה, שלא יהיה חרון אף חס ושלום. וזה מה שכתוב גם בפרשה שלנו, אדמות הכהן הגדול. למה אדמות הכהן הגדול? אם נפטר הכהן הגדול, אז זהו, גואל אדם, הוא כבר לא רוצה להרוג? הרי יחם לבבו והוא רודף אחריו, הכנסת עכשיו את המכה נפש בשגגה לעיר מקלט, שב פה, עד מות הכהן הגדול. מת הכהן הגדול אחרי יומיים. מה אם גואל אדם, הלב שלו לא חם? חם, אתה נותן לו לצאת, אתה נותן לו לצאת.
אלא באמת שנפטר הכהן הגדול, הוא מסיר כל חרפה מעל עם ישראל, ורוחו שעלתה מרגיע את נפש גואלי אדם. אז הימים לא פשוטים, גם מצד הזמן שכתוב שאסור לאדם ללכת בין חמה לצל וכו', ולא יקד בנו תלמידו בזמן הזה, וצריך האדם לנהוג אהבה יתרה וחיבה ורעות, להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו עושים תשובה, עוד שהזמן הוא כזה שיש כזאת צרה, והשם שם לנו ראים מול העיניים, תתבונן, אני רוצה שתראו איך זה נראה, מה רוטפים אותנו, אומר השם, ככה אתם נראים בתוככם, בתוך החוק ששומרי תורה ומצוות, אתם נראים רוטפים אחד את השני, תעשו תשובה על זה, תאהבו אחד את השני, איש את רעהו יעזורו, לאחיו יאמר חזק, זה רצונו של השם יתברך. לא להגיד הרב שלי זה הרב של העולם, מי שלא כמוהו נגמר הסיפור. גם הקנאות, דיברתי על הקנאות השבוע, קנאות כמה היא לא נכונה, בא אחד אומר לא אני קנאי כמו פנחס, גם את פנחס לא קיבלו ישר, עד שהשם העיד עליו, ברוך הבא הרב, עד שהשם יתברך העיד עליו, קנאת קנאתי. פנחס בן אלעזר, הרב שטרנבוך אומר, הוא בכה כשהוא צריך לעשות את המעשה הזה. לפעמים יש בן אדם, תראו אותו, הוא מקנה קנאת השם, ככה הוא אומר. אתה אומר לו פלוני, שאתה מקנה נגדו, נפל, נפל, יופי, כל קרני רשעים אגדי, המצווה לשרוף אותו, תבכה, זה יהודי שנכשל, מסכן. זה יהודי שנכשל, תבכה עליו. זה מרי בן סלו היה קצת יותר צדיק מההוא, ואחרי זה קצת יותר רשע מההוא. ועם ישראל יצאו נגד פנחס, הרי ייתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה. הרג נשיא שבט מישראל, מה אתם רוצים? השיח אחרון אף מישראל? לא. מי אמר שעשה את זה לשם שמיים? אולי מתערבה איזו כוונה צדדית. זה לא נטו לשם שמיים, הוא צריך הקדוש ברוך הוא להעיד עליו. היו קנאים בעם ישראל, אבל הם ידעו בדיוק לעשות את ההפרדה. אהבת ישראל מושלמת וקנאה נגד אותה עבירה. איתם חטאים ולא חוטאים. שונא את העבירה ולא את עושה העבירה, כמו שכתב התניא בפרק ל"ב. רק ככה יש סיכוי להראות לקדוש ברוך הוא בימים האלו שאנחנו עושים תשובה על מה שחטאנו, על אותה שנאת חינם שריצדה ומרצדת בינינו. אז נכון, פטירתו של אהרון הכהן תכפר, ודאי. לא צריך יותר מזה כלום. מהרב זלמן סורוצקין, זה חידוש גדול. לכן נשנתה פטירתו של אהרון הכהן כאן ולא בסיפור המיטה שלו. לומר שאותם שנשארו בחיים, ה-15,000 וקצת, מכוח מיטתו של אהרון התכפר להם. כי הורידו דמעות על אדם כשר ויבכו אותו כל בית ישראל, ימחלו להם כל העוונות, אפילו שהייתה שבועה של השם שלא ייכנסו. אז אם ככה גדולה פטירת צדיקים, ואנחנו חווינו פטירה של צדיקים, לא רוצים עוד. נאמר להשם יתברך, מה שלקחת, לקחת. ומעתה תסיר חרון אף מעל ישראל, ויהיה לכולם רפואה שלמה, זכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן.